אנחנו נמצאים על תל ישראל, אחד הטילים העתיקים בעמק ישראל. כאן הייתה בירת המשנה, בירת החורף של מלכי ישראל. אנחנו רואים כאן את שרידי החומות, הביצורים, מדרגות חקלאיות קדומות. מאחורינו אנחנו רואים את עמק ישראל המזרחי, שנקרא עמק חרוד, הגלבוע שמתנשא מעל עמק חרוד, ובאופק את הרי הגלעד. כאן במקום הזה בעצם מתרחש המרד הגדול בתולדות ממלכת ישראל, המרד של יהוא. מה הרקע למרד הזה? הנה בואו נפתח את מלכים ב' פרק ט', ואלישע הנביא קרא לאחד מבני הנביאים ויאמר לו, חגור מותניך וקח פח השמן הזה בידיך ולך רמות גלעד. רמות גלעד שנמצאת שם על הרי הגלעד. ושם מתנהלת מלחמה בין ישראל ובין ארם. הארמים שבאו מכיוון צפון, מכיוון דמשק, ניסו לפלוש דרומה לכיוון שבטי עבר הירדן המזרחי, מנשה, גד וראובן, וממלכת ישראל, 2.5 השבטים היו חלק מממלכת ישראל, ניסו לבלום את הארמים שבאו מצפון. ושם על הרי הגלעד מתנהלת מלחמה. שמענו על המלחמה הזאת ברמות גלעד כבר בימי אחאב, עוד קודם לכן, אחאב נהרג שם במלחמה הזאת על רמות גלעד. הסיפור הזה של המלחמה עם הארמים ברמות גלעד, זה סיפור שמלווה את מלכי ישראל במשך שנים רבות. וגם בתקופה הזאת אנחנו נמצאים כבר אחרי מות אחאב, יהורם בנו של אחאב מולך אחריו, וגם הוא ממשיך את המלחמה שם ברמות גלעד. והנה אלישע הנביא קורא לאחד מבני הנביאים, ומטיל עליו שליחות ללכת לרמות גלעד. מה עליו לעשות שם? פרק ט', פסוק ב', ובאת שמה, וראה שם יהוא בן יהושפט בן נמשי, ובאת והקמותו מתוך אחיו, והבאת אותו חדר בחדר. תיכנסו לאיזה מחבול, לאיזה מסתור. ומה תעשה? ולקחת פח השמן ויצקת על ראשו, ואמרת, כה אמר אדוני, משחתיך למלך אל ישראל, ופתחת הדלת, ונסת ולא תחכה. אם כן, השליחות שמטיל אלישע על אחד מבני הנביאים, השליחות הזאת היא למשוח את יהוא למלך על ישראל. מי זה יהוא? אנחנו אחר כך קוראים בהמשך הפרק שיהוא הוא אחד משרי החיל, מקציני הצבא הישראלי שנמצאים שם ברמות גלעד ונלחמים עם הארמים. אנחנו רואים בהמשך, ויבוא והנה שרי החיל יושבים, ויאמר דבר לי אליך השר, ויאמר יהוא אל מי מכולנו, ויאמר אליך השר, ואחר כך הם שוב פעם, כשהוא חוזר, הם מדברים איתו, כלומר הוא אחד מהמפקדים, אולי מפקד מרכזי, של הצבא הישראלי שנלחם שם ברמות גלעד. והתפקיד של אותו נער בין הנביאים, למשוח את יהוא. אנחנו זוכרים שאת המשימה הזאת, למשוח את יהוא למלך על ישראל, כבר הטיל הקדוש ברוך הוא באח חורב על אליהו הנביא. אבל אליהו הנביא, אמרנו, הוא התפטר ועזב את כל השליחות שלו. הדבר היחיד שהוא עשה היה למשוח את אלישע לנביא, ולמעשה לאלישע נשארו שתי שליחויות. שליחות אחת, למשוח את יהוא למלך על ישראל, ואכן הוא עושה את זה, והשליחות השנייה, למשוח את חזאל למלך על ארם. וגם את השליחות הזאת עושה אלישע, ויבוא אלישע דמשק, ובן הדד מלך ארם חולה, ויוגד לו למור, בא איש האלוהים עד הנה, ומגיע לדמשק, ושם לא ניכנס לכל הפרק הזה, בן הדד ומלך ארם, אבל חזאל הוא אחד מהפקידים הבכירים, השרים הבכירים שם אצל בן הדד מלך ארם, והוא שם מושך את חזאל, והוא אומר לו, ויאמר חזאל, מדוע אדוני בוכה? הוא רואה את אלישע בוכה, ויאמר, כי ידעתי את אשר תעשה לבני ישראל רעה, מבצריהם תשלח באש, ובחוריהם בחרב תהרוג, ועולליהם תרטש, והריותיהם והרותיהם תבקע. ואחר כך הוא ממשיך ואומר,
הראני בפסוק י"ג, ויאמר אלישע, הראני אדוני אותך מלך על ארם. כלומר, בעצם הוא מכריז על חזאל, שהיה אחד השרים הבכירים בממשל של בן הדד מלך ארם, כמלך על ארם. כלומר, אלישע מבצע את שתי השליחויות שאליהו לא עשה. הוא מושך את יהוא, והוא מושך את חזאל. ועכשיו מתברר שכאן מתחיל מרד גדול. הוא מושך את יהוא בזמן שיהורם, מלך ישראל, עדיין חי. ולא סתם חי, הוא פצוע. הוא השתתף במלחמה שם ברמות גלעד, הוא פצוע. בואו נקרא את ההמשך. וילך את יהורם בן אחאב למלחמה עם חזאל, מלך ארם ברמות גלעד, ויקו ארמים את יהורם. כן, מתברר שבין חזאל, מלך ארם, שאלישע משך אותו, לבין יהורם, בנו של אחאב, מתנהלת מלחמה שם על הרי הגלעד, והארמים מכים את יהורם. תבוסה של הצבא הישראלי. ולא סתם תבוסה, אלא במלחמה הזאת יהורם נפצע, פסוק כ"ט, וישוב יהורם המלך להתרפא בישראל, מן המכים אשר יכו ארמים ברמה בהילחמו את חזאל מלך ארם. ואחזיהו בן יהורם מלך יהודה ירד לראות את יהורם בן אחאב בישראל, כי חולה הוא. הוא חולה, הוא נפצע קשה. יהורם מלך ישראל כאן נמצא בארמון שלו בישראל. שם נשארים קציני הצבא, אבל אנחנו נמצאים אחרי תבוסה. ארמים היכו את ישראל אחרי תבוסה של הצבא הישראלי. והנה, ברגע הזה, מגיע, אחרי התבוסה הזאת, מגיע אותו נער נביא למשוח את יהוא למלך. ואכן, אנחנו חוזרים לפרק ט', יהוא נמשך למלך, אבל הנביא עושה את זה בסתר, חדר בחדר. לא ברור לגמרי לאלישע מה תהיה התגובה של שאר קציני הצבא. מרד יכול להצליח רק אם כל קציני הצבא מצטרפים. אחרת המרד זה יהרגו את יהוא. אין בזה טעם. ואכן מה שקורה, ויהוא יצא, חזרתי לפרק ט', פסוק י' א', ויהוא יצא אל עבדי אדוניו ויאמר לו, השלום, מדוע בא המשוגע הזה אליך? הם קוראים לנביאים משוגעים. כי המשוגעים האלה כל הזמן דיברו על אלוהים ותנ״ך, והם משוגעים. מדוע בא המשוגע הזה אליך? הוא יאמר עליהם, אתם ידעתם את האיש ואת שיחו, הוא סתם בא לבלבל לי את המוח. ויאמרו שקר, רגדנה לנו. ויאמר כזאת וכזאת, אמר אליי לאמור, כה אמר אדוני, משחתיך למלך על ישראל, אל ישראל. וימהרו ויקחו איש בגדו וישימו תחתיו אל גרם המעלות, ויתקעו בשופר ויאמרו, מלך יהוא. כלומר, הנה מתברר שקציני הצבא מצטרפים למרד. מקבלים את יהוא כמלך. למרות שיהורם הוא המלך, הוא בסך הכל מסר את נפשו, הוא נלחם שם, הוא נפצע, הוא נמצא כאן. הנה, וישוב יהורם המלך להתרפא בישראל, מן המכים אשר יכו ארמים בהילחמו את חזאל מלך ארם. בקיצור, למרות שהוא היה גיבור יהורם, והוא נלחם, והוא נפצע, הצבא מורד ביהורם. עכשיו תמיד השאלה הגדולה, למה הצבא יוצא למרד? זה לא רק יהוא, כל הצבא. בהשראתו של אלישע. אמר אלישע, הוא מדליק את הגפרור, הוא שולח את הנער למשוח את יהוא, קודם לא היה מרד, למרות התבוסה. מסתבר, וזאת הטענה שאני רוצה לטעון, וכאן אנחנו מתחברים אל אליהו. אתם זוכרים שאליהו, דיברנו על אליהו בהר חורב, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, עכשיו צריך להמשיך את מה שהתחלת במעמד הר הכרמל, צריך להמשיך, אבל בכל דממה דקה. מה זה כל דממה דקה? עבודה יסודית של חינוך, לעבור מבית לבית, לעבור מיישוב ליישוב, לתת שיעורים, לתת שיחות, לחנך את העם, להפנים את המסר שהשם הוא אלוהים, אבל צריך לעבוד על זה. ואכן, אלישע עושה את זה. אנחנו למשל קוראים במלכים ב' פרק ד', כאשר האישה השונמית הולכת אל אלישע, שואל אותה בעלה, ותקרא אלישע ותאמר, שלחנה לי אחד מן הנערים ואחת האתונות, וערוצה עד איש האלוהים והשובה. אני רוצה ללכת אל איש האלוהים, איש האלוהים זה אלישע, אני רוצה ללכת לשמוע איזה שיעור של איש האלוהים.
מכאן למדנו שהוא נותן שיעורים. נשים, גם נשים, באות לשמוע אותו. והוא שואל אותה, ויאמר, מדוע את הולכת אליו היום, לא חודש ולא שבת? את אומרת, שלום, אני חייבת ללכת. כשבעלה אומר לה, למה את הולכת היום, לא חודש ולא שבת? משמע שבאופן רגיל, באופן שגרתי, בראשי חודשים ובשבתות, היא הייתה הולכת לשמוע אותו. על זה הוא לא היה מתפלא. הוא מתפלא שהיא הולכת באיזה יום חול. הוא אומר לה, היום לא חודש ולא שבת. אם את הולכת בשבת, אני מבין, כולם הולכים לשמוע אותו בשבתות. אם את הולכת בראש חודש, כולם הולכים לשמוע אותו בראשי חודשים. אם היה חג, את הולכת לשמוע אותו בחג. כלומר, אנחנו רואים שהוא היה נותן שיחות, שיעורים, וכולם היו באים, בעיקר בשבתות, חגים, ראשי חודשים. הוא מתפלא בגלל שזה לא חודש ולא שבת, וכנראה גם לא חג. איזה יום חול רגיל, מה? יום חול רגיל אנשים לא הולכים לשמוע שיחות, עובדים בשדות. אבל מכאן למדנו שאלישע נותן שיחות, נותן שיעורים, ויש לנו עוד מקומות עם בני הנביאים. הוא לוקח, מחנך עשרות ואולי מאות בני נביאים, והוא מתפרס בכל הארץ. והם, גם הם כמוהו, מעבירים שיחות, נותנים שיעורים. הם בעצם בונים את הקומה השנייה של מה שהתחיל במעמד הר הכרמל. מעמד הר הכרמל זה מה שראינו באח הורב. לא מספיק. חוויה חד פעמית לא מספיקה. צריך עשרות שנים של חינוך, של עבודה חינוכית, כמו שעשה משה רבנו 40 שנה במדבר. ואת זה עושה אלישע. ועכשיו אנחנו רואים את שני הדברים. מצד אחד, אלישע עושה עבודה חינוכית. מכשיר את העם להבין שדרכו של האחיו ושל בית אחיו ועבודת הבעל היא לא הדרך המתאימה לעם ישראל. אבל מצד שני, כנראה התנ"ך אומר לנו, עבודה חינוכית לא מספיקה. כי אם היה טוב לעם ישראל, היו אומרים בסדר, נותן שיעורים, שהמורים האלה ייתנו שיעורים, אנחנו ממשיכים עם אחיו, הוא מצליח, הכל הולך לו, הוא עם יהורם, הוא עובד את הבעל, עובדה שהוא מצליח. כלומר, בשביל שעם ישראל ימרוד בבעל, בבית אחיו ובעבודת הבעל, צריך לקרות עוד דבר. תבוסה במלחמה. להראות לעם ישראל שהשיטה הזאת לא עובדת. עם הצלחה אי אפשר להתווכח, הנה הוא מצליח. סימן שעבודת הבעל מועילה. אבל אם הוא נכשל, ולא סתם נכשל, הוא גם, הערמים היכו את ישראל, וגם המלך בעצמו נפצע. אחאב נהרג, אבל אחר כך גם יורם בנו נפצע, הוא חולה, הוא בא לפה לתל ישראל להתרפא. כלומר, התנ"ך אומר לנו, כדי שעם ישראל ימרוד לא רק בבית אחאב, אלא בכל השיטה של בית אחאב, בתרבות של בית אחאב, באחאב ובאיזבל וביורם ובכל עבודת הבעל, צריך שני דברים. מצד אחד, את עבודת החינוך של אלישע, ולכן אומר השם לאליהו, תמשך את אלישע לנביא תחתיך. צריך גם את המכה הצבאית, תמשך את חזאל, והוא אומר לו, אני יודע, ובעצם אלישע אומר לו, כן, זה מה שאתה צריך לעשות, להכות את ישראל, והוא בוכה אלישע, בפרק ח', הוא בוכה, למה הוא בוכה? הוא מטיל עליו שליחות להכות את ישראל. זה כואב, אבל הנביא מבין, אלישע מבין, שאין דרך אחרת לעורר את עם ישראל, לצאת למרד נגד בית אחאב ונגד עבודת הבעל. אז יש מצד אחד את אלישע, מצד שני את חזאל מלך ארם, אבל צריך מישהו, אלישע לא יכול להוביל מרד. בשביל למרוד, לסלק את בית אחאב, צריך קצין צבא, זה יהוא. מה אנחנו כאן צריכים? חוט המשולש לא במהרה ינתק. אלישע, חזאל ויהוא. והמשולש הזה, ברגע שהמשולש הזה מתחבר ועובד, הקרקע בשלה למרד. ולכן, למרות שאלישע לא היה בטוח ושלח את הנער ואמר לו, תמשך את יהוא חדר בחדר בסתר, כי הוא לא ידע מה תהיה התגובה, עובדה היא שהצבא מצטרף. הצבא מצטרף לא רק בגלל התבוסה שנחל יהורם, אלא גם בגלל העבודה החינוכית של אלישע. זה מה שאני רוצה לטעון. שיש כאן שילוב של שני הדברים האלה. כי אחרת לא היו מתייחסים ברצינות, אלישע משך אותו למלך. מי זה אלישע הזה? מה זה השטויות האלה? לא, הם מתייחסים ברצינות אל בני הנביאים, קוראים להם משוגע, אבל זה כזה ביטוי עיתולי כזה, בהומור קוראים לו משוגע, ומסתבר שהייתה הערכה גדולה לאלישע, הוא עשה גם ניסים גדולים, גם מלך ישראל הכיר בניסים שהוא עשה, והניסים האלה התפרסמו בכל העם, ומצד שני, התבוסה הזאת גרמה משבר, גרמה דמורליזציה, והתוצאה
המרד הגדול. ואכן המרד הזה מצליח, וכל מפקדי הצבא שנמצאים שם, אנחנו רואים את הרי הגלעד, יוצאים עם כל הצבא, עוזבים את שדה המערכה מול הארמים, מפקירים בעצם את החזית, ומתחילים לדהור מערבה. הנה אנחנו רואים את הדרך שלהם, דרך העמק הזה אנחנו רואים את העמק. עמק, הם יורדים מהרי הגלעד, עמק בית שאן, עמק חרוד, וכאן הם מגיעים כאן למרגלות התל. זה סיפור מדהים שאנחנו קוראים אותו כאן, התנ"ך מתאר אותו בהרחבה. יהורם והחזייה שנמצא יחד איתו רואים את הסוסים שמגיעים, והצופה עומד על המגדל ביזרעאל, וירא את שפעת יהוא בבואו, ויאמר שפעת אני רואה. מה זה שפעת? שפע של סוסים, דוהרים, מתקדמים. והוא שולח שליח ועוד שליח ועוד שליח. השליחים האלה, יהוא לא נותן להם לחזור, הוא תופס אותם. למה? כי הוא לא רוצה שיהורם יתכונן, שזה תהיה בשבילו הפתעה. ובסופו של דבר, הם מתקרבים, הם מתקרבים. תדמיינו את התמונה הזאת של, אנחנו יכולים לדמיין כאן מאות אלפי סוסים דוהרים, ענן אבק עצום כאן עולה, ולאט לאט הם מתקרבים כאן אל תל ישראל. ויגד הצופה, פסוק כף, ויגד הצופה לאמור, בעד עליהם ולא שב, והמנהג כמנהג יהוא בן נמשי, כי בשגעון ינהג. או, משוגע. אז גם זה משוגע וגם זה משוגע, כולם משוגעים. כי בהתחלה מתייחסים למורדים כאל משוגעים, אבל המשוגעים האלה מחזירים את עם ישראל למסלול של עבודת האלוהים. יהוא מגיע לכאן ופורץ עם הצבא אל תוך הארמון של אחאב, ויהוא מילא ידו בקשת, ויח את יורם ואת זרועיו, ויצא החצי מליבו, ויכרע ברכבו. הוא מכה את יהורם, את המלך, ועכשיו הוא אומר משפט מאוד מעניין. ויאמר אל בדקר שלישו, סע שליחהו בחלקת שדה נבות הישראלי. כאן למטה היה כרם נבות הישראלי. כאן הופיע אליהו הנביא וזעק לאחאב, רצחת וגם ירשת. ומסתבר שיהוא היה יחד עם אחאב באותו מעמד. הוא אומר לו, אתה זוכר? כי זכור אני ואתה את רוכבים צמדים אחרי אחאב אביו, ואדוני נשא עליו את המסע הזה, אם לא את דמי נבות ואת דמי בניו ראיתי אמש, נאום אדוני, ושילמתי לך בחלקה הזאת, נאום אדוני. ואתה שא שליחהו בחלקה, כי דבר אדוני. יהוא רואה את עצמו, הנה כאן החינוך של אלישע. יהוא רואה את עצמו, הוא זוכר את מסע אליהו. והוא רואה את עצמו כשליח להגשים את הנבואה של אליהו. והוא רואה את עצמו כשליח להחזיר את עם ישראל לדרך שהיא לא הדרך של איזבל, ולא הדרך של עבודת הבעל, לדרך שהיא דרך מוסרית, לדרך של עבודת השם. וכמובן, לא מספיק לחסל את יהורם. הבעיה העיקרית לא הייתה יהורם, הבעיה העיקרית הייתה איזבל. היא זאת שהביאה את תרבות הבעל, ואת ה... היא אומרת לאחאב, אתה תעשה מלוכה בישראל, ולכן גם חייבים לחסל אותה. פסוק למד, ויבוא יהוא ישראלה, ואיזבל שמעה, ותשם בפוך עיניה, ותטב את ראשה, ותשקף ביד החלון. היא אולי מתקשטת, היא חושבת שאולי היא תשפיע עליו, אולי הוא יתרשם ממנה, אולי הוא רוצה לשאת אותה לאישה, מי יודע? ויהוא בא בשער, ותאמר השלום זמרי הורג אדוניו, כבר ידעה שיהורם נהרג. ויהוא בא בשער, ויסף עניו אל החלון, ויאמר מי איתי מי? וישקיפו אליו שניים שלושה סריסים, ויאמר שימתוה וישמתוה, ויז מדמה אל הקיר ולסוסים, וירמסנה. אז הנה, הוא מחסל גם את איזבל. ומעניין שגם הסריסים, עובדי הארמון, משתפים איתו פעולה. ואנחנו רואים שהמרד הזה הקיף את קציני הצבא, והקיף גם את אלה שהיו ממש בתוך הארמון. אנחנו רואים שהמרד הזה מבשיל אחרי עשרות שנים של עבודת אלישע ושל המפלה שהם ספגו מהרמים. אבל תמיד אני שואל, האם אלישע וחזאל ויהוא, האם הם היו מצליחים בלי אליהו? לא. טענה שלי שהתנ"ך רוצה להגיד לנו שמעמד הר הכרמל הוא לא מיותר. הוא הבסיס. כמו שמעמד הר סיני הוא הבסיס עד היום. ומעמד הר הכרמל עד היום, כל יום כיפור אנחנו מסיימים, השם הוא אלוהים, השם הוא אלוהים, נזכרים במעמד הר הכרמל. כלומר, המעמד הגדול, ההתגלות האלוהית, נותנת את התשתית. אבל התנ"ך גם אומר שהתשתית הזאת, החוויה החד פעמית, לא מספיקה. את זה אולי לא הבין, או לא היה מסוגל להבין, אולי היה מסוגל לבצע.
אליהו. אחרי ההתגלות הגדולה, צריך לבוא הפרק של העבודה, של ההשקעה. הכל נעשה בכל דממה דקה, והפירות של השילוב הזה, המעמד הגדול, והעבודה החינוכית בכל דממה דקה, המעמד הגדול של אליהו, והעבודה בכל דממה דקה של אלישע, שניהם בסופו של דבר נושאים פירות בדמות מרד יהוא. וכולם משתפים פעולה, עם איתו. העם מבין שצריך להשתחרר מזבל, מעבודת הבעל. הקציני הצבא מצטרפים למרד, הסריסים של איזבל מצטרפים למרד, ובסופו של דבר, יהוא מצליח להחזיר את עם ישראל אל עבודת השם, פרק י' פסוק ט' ז', ויומר, יהוא אומר לי יונדב בן רחב, לך איתי וראה בקנאתי לאדוני. ויהוא ממשיך את מה שאליהו התחיל. הוא הורג את כל נביאי הבעל בשומרון, ומחזיר את עם ישראל לעבודת השם. אבל, בכל זאת התנ"ך אומר שהמרד של יהוא הצליח, אבל באופן חלקי. למה? תראו את הסיכום. בסוף המרד הוא מחסל את נביאי הבעל, ואת כל עובדיו, ואת כל כהניו, הכל בסדר גמור. אבל, תסתכלו, בואו נקפוץ לפרק י' פסוק כ"ח, וישמד יהוא את הבעל מישראל. אין יותר עבודת בעל. עם ישראל חוזר לעבודת השם. אבל רק חטאי ירובעם בן נבט אשר החטיא את ישראל, לא שר יהוא אחריהם עגלי הזהב אשר בית אל ואשר בדן. על הפילוג הוא לא הצליח להתגבר. הוא ממשיך בדרכו של אליהו. אנחנו רואים שאלישע גם עושה עבודה חינוכית, אבל גם יודע שצריך להשמיד את כהני הבעל. אחרת זה לא יסולק מעם ישראל. הוא עושה את מה שאליהו התחיל לעשות בהר הכרמל. אבל המהפכה לא הושלמה, כי שורש הרע בסופו של דבר היה הפילוג, הפיצול, ממלכת ישראל, ממלכת יהודה. זה גרם לשם שעשרת השבטים לא חזרו לירושלים. זה ממשיכים את חטאי ירובעם בן נבט, את עגלי הזהב בבית אל ובית דן. על זה הוא לא הצליח להתגבר. ולכן, למרות שיהוא מחזיר את עם ישראל לעבודת השם, בכל זאת הגיע החורבן. גם בממלכת ישראל ואחר כך בממלכת יהודה, והתנ"ך לא מסתיר מאיתנו שלא בסופו של דבר לא עבודת הבעל גרמה לחורבן, אלא הפילוג והפיצול, זה שעם ישראל לא הצליח מחדש להתאחד מסביב לירושלים, מסביב למקדש. הפילוג הזה הוא שהביא עלינו בסופו של דבר את החורבן, ואפילו יהוא לצערנו לא הצליח להתגבר עליו. מה שאחר כך אנחנו נראה בבית שני, זה שעם ישראל הבין את הלקח, עזב את כל מה ש... את הפילוג הזה, ועם ישראל כולו בבית שני התאחד מסביב לירושלים, מסביב למקדש בירושלים, ולכן באמת מקדש שני התקיים במשך כ-600 שנה, משנת 516 עד שנת 70 אחרי הספירה, כ-600 שנה, מאות שנים החזיק, אבל בסופו של דבר גם הוא חרב, שוב פעם אומרים לנו חז"ל, בגלל שנאת חינם, בגלל הפילוגים והפיצולים והמריבות בתוך עם ישראל. על כל פנים, הנה אנחנו כאן מסכמים את המפעל הגדול של אליהו ואלישע. למרות הייאוש הגדול של אליהו, מעם ישראל, עזבו בריתך, ויוותר אנוכי לבדי. הקדוש ברוך הוא רצה להראות לאליהו, לא צדקת. אסור להתייאש מעם ישראל. אלישע ממשיך אותך, ויהוא וחזאל. צריך לעבוד ולהשקיע עוד עשרות שנים, והתוצאה תהיה שעם ישראל חוזר לעבודת השם. עבודת השם מלווה אותנו, ברוך השם, עד היום. המהפכה הזאת הצליחה, עבודת הבעל נעקרה מעם ישראל, גם בבית שני לא חזרה עבודה זרה לעם ישראל. ויש אומרים שאנחנו בכל טקס מזמינים את אליהו הנביא, בליל הסדר, בברית מילה, בהבדלה, אנחנו מזמינים את אליהו הנביא כדי להראות לו, אתה איבדת את האמונה בעם ישראל, אמרת, עזבו בריתך, והרגו את נביאיך, ויוותר אני לבדי, לא נותרת לבדך. עשית משהו, אבל תראה, עברו אלפי שנים, ועם ישראל ממשיך את הברית, ברית מילה, ועם ישראל ממשיך לחגוג את ליל הסדר, ולא סתם לחגוג את ליל הסדר, אלא מזמין את אליהו הנביא לשבת איתנו, להצטרף אלינו בליל הסדר. ובאמת המסר הגדול של התנ"ך,
אסור להתייאש מעם ישראל. מי שמשקיע בעם ישראל, בסופו של דבר יקבל את התוצאות. והנה התוצאות. מה שהתחילו אליהו ואלישע, נמשך ונמשך, ואנחנו יכולים כאן לעמוד בתל ישראל, במקום שבו פעלו אליהו ואלישע, וניסו להילחם בכוחות על-אנושיים, בעבודת הבעל, ולהגיד להם, מאמציכם לא היו לשווא. עם ישראל נשאר נאמן לקדוש ברוך הוא, אלפי שנים, ובסופו של דבר אליהו הנביא הוא זה שיזכה לבשר את הגאולה. אומר לנו הנביא מלאכי, זכרו תורת משה עבדי אשר ציוויתי אותו בחורב על כל ישראל חוקים ומשפטים. שימו לב, משה, חורב, ראינו את זה. משה רבנו שיש לו אמונה בעם ישראל, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. יופיע גם אליה, אליהו הנביא, אבל לא אז יופיע בדמות אחרת. אחרי אלפי שנים הוא יבין שהוא יופיע אליהו שמלא אמונה בעם ישראל. ובמה מתבטאת האמונה הזאת? והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. שנזכה במהרה בימינו לראות בגאולה שלמה את אליהו הנביא מבשר את הגאולה.